טוב, סמל צחי איתך, בן 19, שנהרג שלשום בלבנון, ובאחר הצהריים נמוכות בחלקה הצבאית בבית העלמין ביבנה. אלפים ליוו אותו בדרכו האחרונה. ספד לו אביו, אלוף משנה במילואים אריה איתך, שהקים את היחידה שבה נהרג בנו. ועכשיו בלי צו חושך. אנו לא מוצאים את עצמנו בעלטה. אומרים שלוחמים לא בוכים. אני כשהייתי 25 שנה לוחם, והובלתי חיילים, ולבדתי חברים. בוכה עכשיו כאן, בוכה ועומדי על גילוב אחד. הבטן אינו מלמעלה וריח הדמעות. אתה תישאר בנפשותינו לנפח. אתה תבלי זכורי, אהובי הנבחי. אם החיוך התמידי קשה לנו להיפרד ממך היום, אנחנו נמסור אותך לעד. עד יום מותי, עד יום מותינו. מכולנו, מסבא וסבתא, מהדודים שלך, מהאחים שלך, ומאמא וממני, נשמור את חיילים. בישיבת הממשלה היום מתח ראש הממשלה ברק ביקורת על שרים וחברי כנסת הקוראים לצאת מיד מלבנון. ברק הבטיח דיון רשמי על המצב בלבנון בתחילת אפריל, שבו נקבע מועד התחלת הנסיגה. אנחנו נהיה עם העניין הזה, עניין לבנון, עם שר חן הומור שנמצא איתן. ערב טוב לך. רצח בתל אביב, גופתה של צעירה שנרצחה הערב נמצאה בדירה ברחוב בן יהודה. הרוצח יפגש לצעירה, הודיע למשטרה כי רצח את חברתו. הוא הוביל את השחל ממקום הרצח. בהמשך נשתדל להביא פרטים ותמונות מן המקום. החוקה היחידה הארצית לחקירות הונאה מבלים את היום במשכן הנשיא, במה שמסתמן חקירתו האחרונה של עזר ויצמן בפרשת סרוסי. אלו גרסאות מסרו הנשיא ואיש העסקים, ומה עולה מתוך החקירה, כל הפרטים בהמשך. שר הפנים נתן שרנסקי יאפשר לזוגות להינשא בקונסוליות זרות בישראל. האם זה הפתרון לעובדים זרים, עולים לא יהודים ויתר מסורבי הרבנות, והאם זה יעבור ללא משבר קואליציוני? נהיה כאן עם חברי הכנסת יוסי פריצקי משרי וניסים זאב משס. וגם ספורט היום, השחיינים הישראלים בתחרות סבב גביע העולם בפריס ממשיכים להצליח. מאיר איינשטיין יהיה כאן לקראת הסוף עם התמונות. ראיין האורח שלנו הערב הוא עיתונאי נתן זהבי, ערב טוב לך. ולפני שנפתח, הנה עוד כמה מכותרות היום. זו מפרסם צה"ל את מסקנות ועדת וינוגרד שבדקה את פרשת הים של חללי אסון השייטת. בהמשך התוכנית נביא את עיקרי הדוח. לקראת פרסומו הודיע הרב הראשי של צה"ל, אלוף-גד נבון, כי יפרוש ביום העצמאות. הרב נבון קיבל מכתב הבהרה מוועדת וינוגרד. ליד הקריה בתל אביב הפגינו הערב עשרות פעילים מארגון ארבע אמהות. הם תובעים לממשלה להוציא לאלתר חיילי צה"ל מלבנון. ברחבי הארץ נמשכה היום התקפות גבוהה. כוחות הביטחון מחשש לפיגועים. בצה"ל ובמשטרה אומרים שהחברות שהגיעו לכוחות הביטחון חייבו הערות מיוחדת, אף כן הצעת נקודות. הצבא הרשות הפלסטינית על ישראל אשר השג עד היום עם המסגרת להסדר הקבע כפי שהיא בפסגת שארם א-שייח. הצבא הפלסטינית הפגינו את הרצועה עזה ומחו נגד ההתנגדות בשטחים. בית המשפט העליון החליט לפני שקלה להחמיר את הרשם של ארבעת האנשים ביערות הכרמל ולהעמידו על 20 שנה. איש העסקים שמואל פלטו שרון נשלח לכלא ל-11 חודשים ויחויב לשלם 1,200,000 בצרפת. את המשפט המחוזי בתל אביב הרשיע אותו על פי עסקת טיעון. והתחזית, גשמים יוסיפו לרדת הלילה מצפון הארץ ועד מרכז הנגב. אלו יתר הכותרות. ערב טוב לכתבתנו המדינית קרן נויבך. שלום יאיר. 5 שעות דנה היום הממשלה בנושא לבנון, החלטות לא התקבלו, אבל נדמה שהתלבטות כנה ואמיתית יש הפעם. כן, בפירוש כן, אנחנו רואים את אחד הדיונים הכי ירוקים, וצריך לזכור שזו ממשלה שחלק גדול מנה זה הקבינט, שבשבועיים האחרונים התכנס כבר 3 או 4 פעמים סביב לבנון. כלומר, ההרכב של השרים הזה עוסק בשאלת לבנון בשבועיים האחרונים, עשרות שעות אולי. והוויכוח לא קל. יותר ויותר שרים, מספרם עולה כמעט מדי יום, מצדדים ביציאה חד צדדית או ביציאה באיזושהי הסכמה, אבל לא בהמתנה למסלול הסורי, שזאת העמדה שנוקט בראש הממשלה אהוד ברק. אפשר לחלק היום בחלוקה גסה, כמחצית מן השרים מצדדים בעמדתו של ברק ואומרים, יש להמתין למצות את המהלך עם הסורים ורק אז לקבל החלטות על פי תאריך היעד החדש שקבע ברק לקראת אפריל-מאי. יש הרבה מאוד אחרים, וזה חוצה מפלגות. ש"ס, מרצ, ישראל אחת, ישראל בעלייה. את יכולה מכל המפלגות האלה למצוא אנשים שתומכים בעמדה שאומרת או לצאת חד צדדית עכשיו,
או להמתין מספר שבועות, לא יותר מכך, ולראות אם לא מתפתח הדבר עם הסורים, לצאת בכל זאת חד צדדית, אפילו כבר במרץ, אומר השר רן כהן, אפריל-מאי. ואפריל-מאי, התאריך הזה מחדד אותנו לקראת ישיבת ממשלה מאוד מעניינת, שתהיה ככל הנראה באפריל, שבישיבה הזאת לראשונה למעשה תגבש ישראל איזושהי עמדה משלה מוחלטת בעניין לבנון, ואז אולי בעצם תתקבל ההכרעה. האם יש סיכויים אסורים או לא, ואם אין סיכויים אסורים, מה עושים? קרן, שתי שאלות בקצרה. אחת, כן, האם כן. שוב חוזרת תופעה של ראש הממשלה נוזף בשרים? האם יש שרים נזופים כתוצאה כן, מהבעת דעות כן, בתקשורת? בהחלט כן. ראש הממשלה אומר להם, ההצהרות הנמהרות שלכם עלולות לפגוע בישראל, אני מבקש לשמור על קו אחיד. אני לא חושבת שזה יקרה. יותר ויותר חיילים וגם יותר ויותר שרים אומרים בדיוק מה שהם חושבים. העניין הזה של לבנון נפרץ. היום נאמר בתקשורת שיש כאילו בעיה כספית למדינת ישראל להיערך בקו החדש, בעיה של משרד הביטחון, כיצד לתקצב את זה. זה הועלה היום בישיבה? זה לא הועלה בצורה של דיון ממשי, ואני מניחה שזה בפירוש אחת הבעיות היותר שוליות בעניין הזה פה. נדרשת יותר מכל החלטה מדינית של הדרג המדיני, השאלות הכספיות הן בפירוש שוליות. תודה רבה לך, קרן אוהבך, כתבתנו המדינית. וערב טוב שוב לשר חיים רמון. ערב טוב. אתם עוסקים בישיבה הזאת בלבנון. הישיבה הזאת נעשתה בתחושה שהחברה הישראלית היא בלתי עמידה היום באופן כזה שהיא לא מסוגלת להמתין חודשיים לראות אם יבשיל הסכם עם סוריה שיאפשר יציאה מסודרת יותר מלבנון? יש גם תחושה כזאת שיש עורף חלש וחברה ישראלית שונה, ואני לא בא בטענות. אבל ממשלה שמנהלת את ענייני המדינה ורואה ראייה רחבה, היא לא יכולה להרשות לעצמה את החולשה הזאת. ומה שאנחנו אומרים, ואני חושב שבסוף יש כמעט קונצנזוס בממשלה, אנחנו בחודשיים הקרובים נמצה את תהליך המסע ומתן עם סוריה. במידה, והוא יצליח, משמעות הדבר, יציאה בהסכם מלבנון. דבר שכל חברי הממשלה מעדיפים. במידה והוא לא יפשיל, בחודש אפריל, אני מקווה אפריל, לכל המאוחר מאי, תתקיים ישיבה שבה יוחלט מה עושים. אני אומר לך שלפי מיטב הערכתי ושיפוטי, אנחנו עד יולי לא נהיה בלבנון ונערך לאורך קו הגבול הבינלאומי, אם זה יהיה בהסכם עדיף, אם לא, זה יהיה ללא הסכם. עמדתי היא ודאי שבחודש אפריל אני אביע את העמדה הזו בממשלה שעדיף להערך באופן חד צדדי. ראש הממשלה לא אומר היום את עמדתו, הערכתי שאם זה מה שיקרה, גם ראש הממשלה יתמוך, הערכתי, אני לא מחייב אותו, להיערכות חד צדדית לאורכו הגבול הבינלאומי. ומה שחשוב שהעם ישראל ידע, עד חודש יולי לא נהיה בלבנון, בין בהסכם ובין אם לא יהיה הסכם. כן, מר רמון, אנחנו כל הזמן שומעים מאנשי הממשלה, ואתם כבר עוד מעט שנה מתקרבים ליום הולדת של שנה. שבעה חודשים. מתקרבים. אנחנו שנה קצרה אצלך, מר זהב. אכן, קצב האירועים הוא אדיר. כן. אנחנו נעשה, אנחנו ניזום, יהיה הסכם. אגב, היום היה אמור להיות איזשהו הסכם שלא בוצע. יהיה שלום עם הסורים בקרוב, זה שמענו גם אז, מבחינה כלכלית. המון הבטחות, המון יהיה. נושא, נושא. כן, לא, השאלה רק בגדול, האם אתה לא מרגיש מהרחוב מה שאני מרגיש, חוסר אמון, חוסר נוחות? אני מרגיש חוסר סבלנות ואני נמצא בתוך הרחוב, אנחנו לא מנותקים. אבל בכל זאת, חצי שנה עברה, אנחנו במשאים ומתנים, המשברים הם לא משברים של כיפאון, הם משברים של משא ומתן, משברים מאוד מאוד צפויים. פעם ראשונה, להזכירך, היה משא ומתן עם סוריה ברמה כל כך גבוהה וגלויה. יש משבר. הסורים רוצים שנחזור לארבעה ביוני כתנאי למשא ומתן. אנחנו לא מסכימים לך. כן, אבל בעניין הסכם המסגרת עם הפלסטינים, השר רמון, אני אחזור לפלסטינים. אהוד ברק לא קרוב אפילו. אותו דבר, אני אחזור לפלסטינים. אנחנו יכולים גם שם להתקדם. בכל אופן, עשינו הסכם שרם בחצי שנה הזאת. אנחנו כמעט מילינו את כל הסכם שרם, שהוא דבר מאוד מאוד חשוב, שלא היה קיים קודם, שבאנו, הכל היה גמור, הכל היה הרוס מבחינת התהליך המדיני. אנחנו עכשיו נמצאים, כן, במשבר מסוים הפלסטינים. אני מאמין שאנחנו בחודש, בחודשיים הקרובים, גם שם אנחנו תהיה איזושהי פריצת דרך. אבל בהחלט זו תקופה של הכרעות, ושנת 2000 תהיה שנה של הכרעות דרמטיות בתחום המדיני. אנחנו בסופו של דבר לא נהיה בלבנון, ואני מאמין שלפחות עם הפלסטינים נגיע להסכם. אני יותר פסימי בצד הסורי, אני מקווה שאני טועה גם בעניין הסורי. אוקיי, אז בואו נשמע בינתיים מה אומרים הפרטנרים בצד הפלסטיני. סאיב עריקאת היום.
day, the date 13th February, was the date that was insisted upon by Mr. Barak. He insisted upon a framework agreement on 13th February. Now today is 13th February. What does he do? He just says no sacred dates. Again and again and again, we must get the Israeli government to respect the time frame provided for the permanent status negotiations. אודי ארי פרשנן לי נערבים באולפן, אהוד, בעניין הדברים שאומר סאי ברקת. הערה אחת. כן. אני אומר את זה באולפן הזה כבר חודשיים או יותר, ואני חושב שצריך לחזור ולהגיד את זה גם היום, ה-13 בפברואר. לומר כך, ערפאת לא רצה בהסכם המסגרת. זה דבר שנכפה עליו בהסכם שרם. אם יש דרך לא להגיע להסכם מסגרת, הוא מעדיף לא להגיע להסכם מסגרת, אלא לסוג של הסכם חלקי שמאפשר לו להגיע מדינה למדינה, ולא סוגר את הבעיות, לא מגיע למה שאנחנו קוראים end of conflict, סוף הסכסוך. לכן מה שאת רואה את הפלסטינים, מנצלים את אותו עיכוב שישנו, והוא קיים בגלל, בין היתר, בגלל מדיניות של ממשלת ישראל, מנצלים את העיכוב הזה כדי לומר, אוקיי, אנחנו מוותרים לגמרי על הסכם המסגרת, זאת אומרת מוחקים את הקטע הזה מהסכם שרם, אנחנו רוצים הסכם קבע עד ספטמבר, התאריכים לא קדושים, ספטמבר זה לא ספטמבר, במילים אחרות, הפלסטינים אומרים היום, אנחנו לא רוצים להגיע להסדר מלא, במהלך שנת 2000, אלא להכריז מדינה עם הסדר חלקי. אין פרשנות אחרת. טוב, אנחנו רוצים את הפעימה השלישית עכשיו. הפעימה השלישית גדולה. גדולה עכשיו, ולכך אנחנו... אין פרשנות אחרת לדברים. לכך אנחנו לא מסכימים, ואנחנו מעדיפים ללכת להסדר המסגרת, ואנחנו מקווים שגם בהסכם המסגרת, בחודש, חודשיים הקרובים, אנחנו נצליח ליצור פריצת דרך. שר המון, אתה אומר שאתה פחות אופטימי לגבי המסלול הסורי, אתה לא היחיד שמחזיק בדעה הזו בממשלה. השאלה היא למה נדמה שאהוד ברק, גם אם אתה ואחרים חושבים שיש סיכוי להשיג משהו ממשי ומשמעותי יותר במסלול הפלסטיני, למה הוא מזניח אותו בצורה כזו, ולמה הוא מותח אותו לאיזשהו לוח זמנים שהיום הוא לגמרי בלתי ברור? א', אני לא מקבל שמסניחים אותו, כי עובדה שחלק גדול מהסכם שרם אכן בוצע. תאריך היעד הוא בעייתי, מכיוון שהפערים בין הצדדים מאוד גדולים. דוקטור סאיב עריקאת רוצה, למשל, שאנחנו נסכים לחלוקת ירושלים. אנחנו לא מסכימים. זה פער מאוד גדול. מה אנחנו עושים? הפלסטינים רוצים, לפחות על פי הניירות שלהם, שנחזור לגבול 4 ביוני גם בגדה. אנחנו לא מסכימים, ולכן יש פערים. אנחנו דורשים סידורי ביטחון, אנחנו דורשים סיפוח של גושי התנחלויות, והפערים לא מתאים. אז מאיפה את האופטימיות של ברק שהוא יצליח לעשות את כל זה עד ה-13 בפברואר, אם זה המצב? אנחנו אמרנו שיש תאריך יעד, וגם בתאריך היעד הזה אמרנו שגם אם הוא יימשך כמה שבועות יותר, זה איננו אסון. אבל התאריך היעד הזה הופך לי, הוא גורם להתכנסות של שני הצדדים שמבינים שמוכרחים לעשות פשרות ופשרות כואבות. אבל בצד הסורי, אני רוצה להגיד, הרצון להגיע להסכם עם הסורים הוא רצון באמת מאוד מאוד חשוב. הסכם שלום עם הסורים הוא דבר דרמטי. לא רק בהקשר הסורי, גם בהקשר של לבנון. הניסיון למצות את הסיכוי הזה הוא חשוב כדי למנוע אבדות והרוגים ופגיעה באזרחים כאשר אנחנו ניסוג מלבנון בהסדם. בנסיגה חד צדדית שאני תומך בה אם אין הסכם, יש סיכונים מסוימים. עדיף על המצב הקיים בעיניי, כן. אבל עדיין יש סיכונים מסוימים, והניסיון למצות את ההסכם עם סוריה בא להבטיח את מניעת הסיכונים האלה והאימור שיש בהערכות חד צדדית. מר רמון, התעלמנו כן. בדקות האלה מדבר שהיום אני חושב גרם להרבה דאגה להרבה אזרחים במדינה. שוב יש התראות על פיגועים בערים מרכזיות בישראל. מה הקשר בין התאריך של היום שבו אין הסכם עם הפלסטינאים לבין ההודעות והחיילים שאנחנו רואים ששומרים על מרכזי הערים? בניגוד לכמה כתבים ובניגוד אולי להרבה אנשים, ארגוני הטרור חושבים שיש התקדמות בתהליך המדיני. והם מאוד מאוד מודאגים, והם רוצים לסכל את תהליך השלום. והדרך היחידה לסכל את תהליך השלום מבחינתם, אלה הם פיגועים המוניים. זאת אומרת, אם הם היו חושבים שאין התקדמות בתהליך השלום, הם היו רגועים, הם מאוד לא רגועים. אז האם צפוי לנו היום עוד הפעם אותו קטע של פיגועים במדינת ישראל, מלחמה בלבנון ופקק בהסכמים הסורים? אני דיברתי על לבנון. בלבנון לא נהיה עד יולי. זה דבר שונה מכל ממשלות ישראל. וכנגד הפיגועים אנחנו עושים את כל אשר יש בכוחנו ואנחנו מודעים לכך כדי למנוע את הטרור מצד אלה אשר רוצים לחסל כל סיכוי וכל התקדמות לשלום בין שני העמים, בינינו ובין הפלסטינים כן. בעיקר,
כי זה הדבר שהכי מדאיג אותם והכי מפריע להם. גם פעולות החיזבאללה, מיד מסיים, גם פעולות החיזבאללה והעלאת רמת הפעילות של החיזבאללה באה למנוע שלום בינינו ובין הסורים. הם רוצים לחבל בסוכי השלום בינינו ובין הסורים, ונגד הגורמים הללו, בראש ובראשונה, כל הכוחות המתונים במזרח התיכון חייבים ללחם ולא לתת לטרור להכתיב את מדיניות השלום של כל העמים באזור. אוקיי, אנחנו נעצור את הדיון בנקודה הזאת. תודה רבה לך, פרופסור חיים רמון. אנחנו נאמר עכשיו ערב טוב לעוזי ארד, לשעבר ראש אגף מחקר במוסד ויועצו של ראש הממשלה לשעבר בנימין נתניהו. ערב טוב לך. ערב אור. האם אתה, כמו שחושבים אחדים מחברי הממשלה, אם גם אתה חושב שצריך היום לשים בצד את המסלול הסורי שנראה כפוא ומסובך לאין שיעור ולהתמקד במסלול הפלסטיני? על פניו היה צריך לעשות מאמץ גם מול הסורים, אבל זאת בתנאים שבהם יש לנו כושר מיקוח וכושר עמידה. בנסיבות כפי שהן נראות עכשיו, המצב הוא קשה. הוא קשה פעם אחת משום שהסורים הצליחו לתרגם את זירת הלבנון לזירה שבה הם עושים שימוש נגדנו, והדבר מכביד מאוד על כושר המשא ומתן איתם. ובמקביל הם דורשים היום דרישות עולות וגוברות בתחום המשא ומתן, מה שיוצר רושם שלא נצליח להגיע לעסקה או להסדר עם הסורים מהסוג שניתן לחיות איתו. בתנאים האלה ייתכן שצריך לבחון את החלופות האחרות. ובתנאים האלו אתה, אני מניחה, חושב שצריך גם לצאת מלבנון תכף ומיד? צריך שהמדיניות תהיה ברורה, וקיימת בעייתיות כיום שאפילו הקולות מהממשלה הם לא אחידים, דבר שמאוד מכביד. המדיניות, לו הייתה ברורה, הייתה צריכה לשלול מהסורים כל עשיית שימוש בזירת לבנון כמנוף כלפינו. צריך היה לבודד את הנושא הלבנוני ולומר דברים ברורים. לאמור, אם הוחלט בצורה לאחר עיון שעדיף לישראל לסגת מלבנון, בין אם בהקשר של הסדר רצוי, אבל גם אם בלי הסדר, צריך לומר את זה, להפנות את זה לממשלת לבנון ולומר מה ישראל תעשה בנסיבות הללו. וזה מה שצריך להיות מוחלט. אני מתרשם שהדבר הזה לא הוחלט עדיין. אני מתרשם שהדברים נשארו פתוחים. עצם הדבר, עצם העובדה שהנושא פתוח, הוא אשר מזמין לחימה, הוא אשר מזמין לחצים, הוא אשר גם שוחק את המורל. המצב הפתוח הזה יותר מכל הוא המצב הבעייתי. מר ארד, שלום לך. שאלה שאני מניח שהרבה אנשים שאלו אותה היום, פרסומים על דבריו של פארוק אשערה, שר החוץ הסורי. האם זה מבחינתך, כמי שניהל מסע ומתן עם הסורים, הקשחת עמדה קיצונית, או זה מה שהוא אמר תמיד? זה הדרך הסורית הקבועה. הסורים קוראים את המפה, הסורים קוראים את המצב, הסורים רואים איכן אנחנו במצוקה יחסית, איכן אנחנו מגלים עודף לאיתות, ולתוך הפרצות האלה הם נכנסים. לא פלא שככל שיסתבר שיותר אנחנו באיזשהו מידה של מלכות בלבנון, כך הם לוחצים יותר על הגז. אם מצבנו היה משתנה, אם היינו משנים את תנאי המסע ומתן, אם היינו משנים גם את הטקטיקה של המסע ומתן, ייתכן שאנחנו היינו הצד שהיה דווקא לוחץ על הגז. תקן אותי אם אני טועה, אם לא אתה אמרת בזמנו שבמסע ומתן שניהלת, הגעתם להסכמה עם הסורים לגבי הישארותנו בתחנות ההתראה בהר החרמון. במסע ומתן שנוהל על ידי ממשלת ישראל הקודמת, לא אני, אכן הנסיבות היו יותר נוחות משום שהצד הישראלי הצטייר כהצד של לא להוט בכלל. הסורים היו אלה שגילו יותר מידה של להיטות ורצון לסגור מהר. הדבר הזה נוצל טקטית על מנת לטבוע ולטבוע ולטבוע מהם, ואכן בהליך של לחיצה ותביעה הייתה הגעה להסכם שאפשר הישארות ישראלית ארוכת טווח בתחנות ההתראה בחרמון להרבה מאוד שנים. אבל זה היה בנסיבות של אז. הדבר לא סוכם הרי, ומאחר וכך היה ניתן לצפות שכאשר השתנו הנסיבות, הסורים ינסו לנצל את השתנות הנסיבות לטובתם, לסגת ממה שהם אמרו, ולטבוע את דרישותיהם. לכן המסקנה שלי הרבה תלוי באופי המסע ומתן, הרבה תלוי במהלכים הטקטיים, הרבה תלוי ביכולת שלנו לקום ולהגיד, לילד הזה לא פיללנו, או אלה התנאים שהם בלתי קבילים עלינו לחלוטין. מי שמסוגל לומר את זה, ידו תהיה על העליונה. אהודי ארי, בוא תספר לנו מה באמת אמר פארוק אשערה, לא רק קטעי הדברים שפורסמו עד עכשיו, אלא התמצות המלא של הרעיון. כן, אני חושב שנעשה עוול מסוים עם הציבור בארץ, בזה שהביאו לו רק את הציטוט של פארוק אשערה, שסוכנות רויטרס בחרה להביא,
בעניין התחנה בחרמון, הוא אמר דברים פי כמה יותר חשובים. ברשותך יעל, בואי נראה כמה פנינים שלקטנו שם. אומר פרוק אשרה, זה הרצאה שהוא נתן לפני שבועיים, ושפורסמה בעיתון הספיר עכשיו, כאילו בניגוד לדעתו, אין מה לדאוג, העורך קיבל את האישור שלו מראש. הוא אומר כך, ביקור סדאת בירושלים 77, השגיאה הגדולה ביותר שהייתה בעולם האסלאמי, בנוסף לפלישה העיראקית, המלחמה העיראקית נגד איראן, במחצית האחרונה של המאה ה-20. ועוד הוא אומר, צה"ל חזק מכל מדינות ערב גם יחד. תקציב החימוש הסורי הוא רק 7% מזה של ישראל. לכן הוא ממשיך ואומר, מלחמה תסייע לישראל להגשים את שאיפותיה ביתר קלות. לאמור, סוריה לא רוצה מלחמה. מוטב, הוא אומר, לעבור לעימות מדיני, כלכלי, תרבותי, מסחרי, ולנטרל את הנשק שבידי ישראל. הלאה, הוא אומר, בעימות רעיוני, מדיני וכלכלי, יש לנו, הערבים, סיכוי יותר טוב. צריך לתת לזה הזדמנות. למה הוא לא מתאם עם ערפאת? הוא אומר, ערפאת איננו מסוגל לעמוד בדיבורו אפילו למשך שבוע אחד, או לקיים תיאום עם חבריו שלו, הוא מוסיף שמה, או עם עצמו. ואז הוא מגיע למה שסוריה מציעה. הסדר, הוא אומר, פירושו פתרון סכסוכים. לשלום יש מובן עמוק יותר. לפעמים שלום פירושו עולם ומלואו, לא זה המקרה עם ישראל, ולפעמים זו מילה ריקה. בדוגמה האחרונה אולי הוא אומר כך, אם לא נשיג את הגולן בתהליך השלום, הוא מלמד סנגוריה על עצמו, נרוויח את דעת הקהל העולמי, לא נצא מפסידים. וברשותך יעל, עוד נקודה אחת שהוא אומר, אומר פרוק אשרה, הוא תחת התקפות עצומות. חסנן הייקל, שהיה דוברו של נאסר, תוקף את הטקטיקה של המסע ומתן הסורי. הוא אומר, מה הלכתם לשפרדסטאון אם לא קיבלתם את ה-4 ביולי 67? איך אתם מתנהגים? יש ביקורת עצומה בעולם הערבי, הוא הלך לאגודת הסופרים הסורית להגן על עצמו, ובין היתר הוא אומר, אני, ברוך השם, מאמין גדול באידיאולוגיה של מפלגת הבאס. האידיאולוגיה של מפלגת הבאס, לא זו דרך המסע ומתן של סוריה, אומרת שאנחנו תומכים בתיאוריית השלבים מול ישראל. אבל את חיסולה של ישראל אי אפשר להשיג בשלב אחד. השלב הזה שאנחנו מדברים עליו עכשיו, הוא השלב שבו אנחנו מדברים על החזרת האדמה שהתנדת. אז מה אתה מספיק מכל זה, שסוריה מאותתת שהיא מוכנה לחזור לשולחן המסע ומתן? אני מספיק מזה שלושה דברים, ואני אגיד לך אותם, מפני שזו הרואה בטח באוזניה בקצרה. הדבר הראשון, שרה מאותת תחת מצוקה שסוריה בוחרת, אם אפשר, להמשיך במסע ומתן. שולל לגמרי את האפשרות של מלחמה. הדבר השני, הוא אומר, השלום שאנחנו נציע לא דומה בכלל לשלום של סאדאת, ערפאת או המלך חוסיין, המלך עבדאללה היום. הדבר השלישי שאני מציע לכולם לזכור, אם אסד לא הולך לסיפור איתנו, אי אפשר להחליף ערפאת לאותו סיפור שאנחנו רוצים. וצריך לזכור, אם כי הוויכוח הזה על דברים פתוחים הוא קשה גם לי. צריך לזכור, מי שמדבר על נסיגה חד-צדדית בלבנון, לחשוב בעורף גם על ההשפעה ועל האימפקט שיהיה לזה לגבי ההתנהגות הפלסטינית מולם. כל האספה טובה בעולם לא עוזרת, נדמה, בימים אלו למשפחותיהם של החיילים בלבנון. אנחנו הערב עם ריימונד אזולאי, שבנה משרת בצה"ל. שלום לך. שלום וברכה. כמה זמן הוא שם בדרום לבנון? הבן שלי היה בלבנון, והוא יהיה בלבנון קרוב מאוד, בזמן הקרוב. והמשמעות של זה מבחינתך, אני מניחה, היא הרבה לילות ללא שינה והרבה פחד שמחרסם. השאלה היא, כמה עכשיו את מרגישה שלמשפחות של החיילים שמשרתים בלבנון ולחיילים עצמם יש יותר אפשרות להוציא את הדברים החוצה בצורה כנה? תשמעי, התחושות הן מאוד מאוד קשות. התחושות שלי בכל אופן, כתושבת גבול הצפון וכאימא של לחייל שמשרת כרגע בלבנון, אני שומעת כל יום את כל הבומים, את כל הרעש, את כל מה שקורה שם. אני לא יכולה לספר לאף אימא שנמצאת שם מה אני מרגישה. מאוד מאוד קשה. אני מאוד דואגת. אני פוחדת. אני חושבת שאלוף פיקוד הצפון מתח היום ביקורת על החיילים שמדברים עם התקשורת, שמספרים לתקשורת שהם פוחדים או מיואשים. את חושבת שלביקורת כזאת יש מקום? לדעתי כן, למרות שבעצם החיילים הם פייטרים אמיתיים. אני לוקחת אותם מדי יום בטרמפים למוצבים שלהם. הם מפגינים הרבה אומץ, הם ממש פייטרים אמיתיים.
את רואה את הפחד בעיניים שלהם, את רואה שהם בעצם גם פוחדים, אבל זה טבעי לפחד, אבל הם פייטרים. דיברת אז אולי כתושבת הגבול הצפוני, השכנים שלך, אנשים במושבים האחרים, איך בעצם אמא שגרה שם יכולה לחיות עם הרעש היומיומי, אני הייתי שם בשנה שעברה, עם הרעש הזה של הבומים, עם המטוסים, איך הילדים במשפחה האחרים, איך השכנים, איך אתם יכולים להתמודד עם זה כשאת יודעת שבנך נמצא שם ממול? מאוד קשה, הרבה לילות ללא שינה. ימים שאנחנו ממש לא מתפקדים, אנחנו כל הזמן בהזנה לטלפונים, אנחנו כל הזמן מחייגים אליו לפלאפון, אנחנו רואים את המסוק נכנס פנימה, אנחנו מתפללים, לא עוד הרוג, לא עוד פצוע, אנחנו מאוד מודאגים ומאוד פוחדים, הכל סביב החיילים, וזה לא בגלל שיש לי בן חייל שם, זה עוד קודם, לפני שהוא היה חייל, הפחד היה, תמיד דאגנו. אני שוב חוזרת ואומרת, אני לוקחת אותם בטרמפים, אני רוצה לחבק אותם ולנשק אותם, וזה כולם כמו הילדים שלי. את יודעת, את נמצאת בעצם במרכזה של הדילמה, כי ההנחה היא שאם צה"ל יסוג מלבנון היום, מחר, בלי הסכם, תושבי הצפון יצטרכו לשלם את המחיר של מתקפות החיזבאללה. אם את צריכה לבחור, במה את בוחרת? שיצאו מלבנון ועכשיו. גם אם החיים ביישובי הצפון יהיו, נניח אפילו לאיזושהי תקופה בלתי נסבלים? אנחנו ערוכים לכל מצב, אני בטוחה שאנחנו נקבל הגנה. אני גדלתי במושב שומרה, שזה היה יישוב ראשון בגבול. עוד בזמן שהיו חדירות מחבלים, יש לי שני אחים שנפגעו ממחבלים. הם נפגעי פעולות איבה. בעצם אני נמצאת בשתי המקומות, גם כתושבת הצפון, הגבול, וגם כאימא לבן חייל. אבל להיות כאימא לבן שנמצא שם זה מאוד קשה. אני יודעת שאני מוכנה לעשות הכל כדי שהם יצאו משם. אני מאמינה שכן יהיה אפשר להגן בצורה אחרת. תודה רבה לך, קרנו בזולאי. ערב טוב. עכשיו אנחנו רוצים לשמוע מה אומר היום, אחד הפצועים קשה מהתקופות האחרונות בבית החולים. אנחנו בסופו של דבר עושים את העבודה שלנו, גם אם זה מפחיד וגם אם זה לא. לכן אין לאף אחד מה לדאוג ולהגיד, יש לנו שם חיילים, מוצף קרקום, חס ושלום, יהרגו, צריך לפחד, צריך לשמור. אנחנו נגעתנו ונדב לו לחיר, כי אנחנו יודעים שיש לנו עבודה לעשות שם, והעבודה הזאת היא מוגדרת. אנחנו רוצים לעשות אותה ואנחנו שמחים, ובגלל זה היא הרבה יותר רעילה כשאנחנו שמחים ורוצים לעשות אותה. אני לא מכיר חייל ששומר במוצב והוא מרגיש שהוא בסרט אותכם. אולי ההורים שלו חושבים את זה, אבל הוא לא מרגיש ככה. אני לא יודע מה להגיד לך בקשר לאותם הורים, אולי גם הורים שלי חושבים ככה. אם היית אומרת, שמע, היית עכשיו עולה לחיילים שלך לדבר איתם, לעודד אותם, זה היה עם קביים הייתי עולה עכשיו עד לשם, בשביל לעודד אותם ולדבר אותם ולחזק אותם ולהגיד להם שהכל יהיה בסדר. כאן בינתיים לעניין לבנון, עכשיו אנחנו רוצים לעבור לחקירתו של הנשיא ויצמן, שבילה גם את היום הזה תחת אזהרה. אנחנו עם כתבנו לענייני משפט בועז שפירא, ערב טוב, וכתבנו לענייני משטרה אורי קרן אהרונוב. אם מכם רוצה להתחיל, מה היה שם היום בחקירה? בבקשה. הנשיא נחקר היום במשך 7 שעות, ענה על כל השאלות, ולדברי תת ניצב מירי גולן, שניהלה את החקירה גם היום בסיוע של ניצב משנה פורטוגל ועוד 3 חוקרים, היא סיכמה את הערב, היא סיכמה את החקירה באומרה שזאת הייתה חקירה באווירה טובה וניחוחה ונינוחה. אפשר לומר שהמשטרה לא מנדבת בדרך כלל ביטויים כאלה, ואם הם אומרים שזאת הייתה אווירה ושהכל התנהל על מי מנוחות, אני מניח שזה מה שהיה, וזאת כנראה החקירה האחרונה של הנשיא. נראה שהמשטרה לא הסתעפה לכל ההסתעפויות שעלו בשבועות האחרונים, חקירות שונות וסקופים שונים, אלא נשארה צמודה לעניין של המתנות, לעניין של העסקים, אם היו או לא היו בינו לבין אדוארד צרוסי. אני מעריך שבימים הקרובים התיק הזה יסוכם, ובתוך כשבוע או 10 ימים הוא יובר לפרקליטות. שאלת השאלות היא בעצם עבירות פליליות, ההתיישנות,
אבל אם אפשר להתרשם ממה שהיה בזמן, בימים האחרונים, הרי שאפשר לומר שמלבד, אפשר להגדיר את זה כך לדעתי, מלבד ניואנסים שעליהם יכולים לחול, כפי שאמרתי, חוק ההתיישנות, או עניינים אחרים שהם יותר ענייני מס, שאולי בועז יכול להרחיב לכך את הדיבור בצורה יותר יסודית, אין למעשה סקופים בלתי רגילים מעבר לגילוי לפני כשבועיים שלושה של יואב יצחק, באשר לקשר הזה בין שני האישים, בין השניים. אורי, אין פה איזו הסחפות, יעל הגדירה שהנשיא בילה היום בחקירת המשטרה, ואתה מספר שהקצינה הנכבדה מירי גולן הגדירה את זה כאווירה לבבית וחביבה, ועוד מעט זה ישמע בכלל שהיה שם קוקטייל פרטי וריקודים. זה נשיא מדינת ישראל נחקר על ידי משטרת ישראל. האם זה לא קצת האווירה הזאת המתוארת פה לא... אין לי ספק שהמשטרה בפרשה הזאת, בניגוד לפרשות אחרות, גם ברמה של יחידות ארציות וגם ברמות המקומיות והמחוזיות, אני חושב שהמשטרה ניגשה לחקירה הזאת, ואולי בצדק, אני לא יודע, בכפפות. מדובר בנשיא המדינה, מדובר באדם מאוד מבוגר, ואני חושב שהם עשו את מה שנדרש מהם על פי ההנחיה של היועץ המשפטי לממשלה, והעובדה היא שאנחנו לא שומעים, ושום דבר לא עלה בימים האחרונים, שמדברים על הסתעפויות, מדברים על לחקור את יחד, כן. לזמן לחקירה או לעדות את פואד, או קבלן כזה או קבלן אחר, ועוד עניינים שונים. כן. כך שכנראה שהם משתדלים להיות צמודים לאותה שאלה שנשאלה לפני שבועיים, שאלת הקשר העסקי. גברת ראומה ויצמן, שנחקרה גם היא בפרשה, ממשיכת סדר היום הציבורי הרגיל שלה, הערב היא במלון הייט בירושלים, עם מסיבת בר מצווה לילדים חולי תסמונת דאון. אורלי וילנאי, כתבתנו, נמצאת שם, ושמע דברים ממנה אורלי. כן, יעל, הגברת ויצמן הגיעה לכאן לאחר סיום החקירה. היא לא ממש הסכימה לדבר איתנו, ענתה למספר שאלות, בואו נשמע ומיד אחר כך נשוחח. את יודעת קצת מה היה במהלך החקירה, מה היה אופי החקירה? איך את הרגשת שהנשיא שהוא לא מהציר אם נמצא בחקירה כל כך ארוכה? בסדר גמור. הוא הרגיש טוב? כן. ואיך את הרגשת כשהדעת? איך את הרגשת? בסדר גמור, תשמע, זה... יש לי שם דרישות חרטה היום, אולי לא... הגברת ויצמן כעסה מאוד על הנוכחות שלנו כאן. היא אמרה למארגני האירוע שאם נמשיך ונשאל אותה שאלות, היא פשוט תקום ותעזוב. כאן אנחנו נאלצנו לפרוץ ולהפסיק לשאול שאלות, אבל בינתיים המסיבה כאן נמשכת, היא נראית בהחלט נינוחה, מכבדת בנוכחותה כאן את מסיבת הבר ובת המצווה של ילדים הלוקים בתסמונת דאון. 25 ילדים חוגגים כאן בר ובת מצווה הערב, כאן היא מדליקה נרות עם הילדים. 25 ילדים חוגגים כאן, אבל יש 3,500 אנשים עם תסמונת דאון בארץ. הרעיון הוא לשלב אותם בחברה, להשקיע. עמותת יתד, מי שארגנה כאן את האירוע הזה, היא זו שמשקיעה בעצם. בואו נשמע. זה יום נורא מיוחד. נכון, מאוד. מה עשית? התרגמתי. תספרי לי. התלבשתי בחגיגי, משוחה והר לבן, ופלם ולערובה. בחרת לבד את הבגדים? זו הייתה טלי, ובעצם הכוונה של גברת ויצמן הייתה באמת לבוא ולפגוש את הילדים האלו כאן, לא לדבר איתנו על השאלות, שאלות היום הבוערות שלנו. החגיגה כאן נמשכת, בהחלט מרגשת, נוכל לשמוע בהרחבה על הנושא הזה במבט. תודה רבה לך אורלי. בועז שפירא כתבנו, אז בעצם אם אנחנו מבינים מה שעולה מהדיווח של אורי כהן אהרונוב, הפרקליטות תצטרך עכשיו להכריע על חבל מאוד מאוד דק בין התחום הציבורי לבין התחום הפלילי. אכן כך, כלומר, הדין וחשבון שהמשטרה עדיין שוקדת על הכנתו, הוא יושלם בתוך כנראה שבוע אחד, יועבר לפרקליטות, והכדור הלוהט הזה מגיע אליהם, והם צריכים להחליט האם להתמקד בצורה בולטת בנושא ציבורי ולהביע דעות בנושא הזה, או להשאיר את זה לדיון הפתוח, לפוליטיקאים, לחברה הישראלית. באשר לתחום הפלילי, הסימנים המגיעים היום מכיוונים שונים, מכיוון החקירה בבית הנשיא שהתנהלה כל השעות, מכיוון חקירת סרוסי בימים האחרונים, מלמדים שככל הנראה אין מדובר כאן בשוחד, ואם ישנן עבירות, הן עבירות מסוג אי דיווח או בעיית מס כזו ואחרת, שגם אין, יש להם פתרונות הבאים מפי עורכי הדין. סימנים אין, זה מזכיר קצת עניין של סימני נפט בהקשר אחר. מה קורה עם חקירה נוספת שכולם מחכים לשמוע שנאמר המון עוד מעט אוטוטו, חקירתו של ראש הממשלה לשעבר נתניהו? איפה זה עומד? למיטב ידיעתי, החקירה הזאת הסתיימה בתוך, להערכתי, גם כן, 10 ימים, שבועיים, אולי 3,
יועבר תיק החקירה של האדון והגברת נתניהו להחלטת הפרקליטות עם המלצה כזאת או אחרת. ראוי לציין שגם האבל שבו היה נתון בנימין נתניהו בימים האחרונים לדעתי גם כן השפיע על מועד העברת התיק, אבל עדיין הדברים נמצאים בסיכומים, ואנחנו גם בחקירה הזאת לדעתי נשמע את הצד של הפרקליטות כבר בתחילת החודש הבא. בועז, בפרקליטות יש היום הרגשה שיצא קצת אוויר מהבלון של הסיפור הזה, או שהוא אכן, אני מדברת על הסיפור של הנשיא ויצמן כמובן, או שהסיפור הזה הוא חמור כפי שהוא היה נראה במהלך הפרסומים שהתגלגלו בשבועות האחרונים? הפרקליטות שומרת על שתיקה ראויה כאשר החקירה מתבצעת. הם ממתינים בסובלנות, ולמעשה, אתה שואל כאן על חקירת נתניהו, בדרך חקירת ראש הממשלה וכל מפלגת ישראל אחת בעניין העמותות. כן. האיתות הראשון לגבי דוח ציבורי, האם כשיטת פרשת בר-און עם דוח נוקב, או אנחנו נמצא את עצמנו אולי עם איתות לפי הדוח שיגיע כרגע בפרשת ויצמן על ידי היועץ המשפטי לממשלה והפרקליטה, שאולי המגמה היא שונה. נכון, כל פרשה ראויה לטיפול המסוים שלה מן הבחינה כן. של חומרתה. ובכל זאת, המבחן הראשון יהיה הנשיא ויצמן בעוד שבוע עשרה ימים כאשר נקרא את הדברים, ובהמשך לכך, כיצד רואים הפרקליטים בצמרת פרקליטות המדינה המופקדים על שמירת המות והמוסר וכולי, המות המידה והמוסר שלנו, כיצד יש לנהוג ואיזה איתות צריך לשדר לציבור שממתין לדברים הללו. אורקן אהרונוב, לסיכום, אנחנו יכולים לומר על סיום חקירתו של הנשיא ויצמן, הוא לא יצטרך לראות שוב חוקרי המשטרה? המשטרה לא הודיעה היום באופן רשמי על סיום החקירה. היא כבר הודיעה שתרוסי כבר אין סיבה לראות בשנית. ככל הנראה עזר ויצמן לא יחקר שוב, ואחרים גם בפמליה שלו. אבל דבר אחד ראוי לציין, וזה שמעתי שהפרובלמטיקה של החומר שנחקר בקשר לנשיא, לאו דווקא בקשר לשנים האחרונות, 90, 91, 92, שמוגדר על ידי שני הצדדים בעיקרו של דבר כמתנות, אלא דווקא בקשר לגילוי של אותו צוות בדיקה ראשון, הגילוי של שנים 84-85, שהנשיא עזר ויצמן שימש אז כיועצו של אדוארד סרוסי לענייני טקסטיל. וכאן כן. יש שאלה שנשאלת לא על ידי, אלא נשאלה קודם על ידי אנשים אחרים במשטרה, האם עזר ויצמן אכן מתמצא, יודע ומומחה לטקסטיל בבואו באותם ימים לייעץ לאדוארד סרוסי בנושא תעשיית הטקסטיל באירופה. ובעניין זה רק משפט אחד. כן. הנשיא ויצמן, אז האזרח ויצמן, כאשר עומד להתמנות לשר בשנת 84 בממשלת פרס, כתב מכתב אל סרוסי וביקש ממנו להפסיק להעביר לו דמי ייעוץ. המסמך הזה, מכתבו של ויצמן המבקש להפסיק לקבל שכר, נמצא בידי המשטרה, הוא נמצא בחקירה של סרוסי. ומה עם טענת ההסתמכות? טענת ההסתמכות היא הטענה המרכזית של הנשיא, שיש לו עורך דין, משרד גדול וחשוב, שהוא נתן בו את אמונו, והוא טוען בימים אלה בצורה כזאת או אחרת, כן. שהוא נכשל בגלל המשרד הזה. כן, טוב, טענה שכבר עמדו נדמה לי על הבעייתיות שלה. תודה רבה לכם, אורי כהן אהרונוב, בועז שפירא, ערב טוב. הפתח לנישואין אזרחיים בשטח מדינת ישראל נפתח בסוף השבוע עם הודעתו של שר הפנים נתן שרנסקי, כי הוא מתיר נישואין אזרחיים בקונסוליות זרות בישראל, כיוון שאין שטח שיפוט עצמאי. האם זו תחילת הסוף של הרבנות הראשית? אנחנו נאמר שלום לחברי הכנסת יוסי פריצקי משינוי וניסים זאב משס. ערב טוב. יוסי פריצקי, המשמעות היא שכל זוג שהוא מסורב רבנות מסיבה זו או אחרת יכול להיכנס או לקונסוליה שאליה שייך אחד מבני הזוג, או אפילו לקונסוליה של קפריסין? או לא, אני לא חושב שזו המשמעות. זאת אומרת, זה צעד אחד בדרך מאוד מאוד ארוכה. המשמעות היא שמדינת ישראל מצטרפת היום למשפחת המדינות הנאורות. כמו שבכל מדינה מתירים בקונסוליה להשיא, ובלבד שאחד מבני הזוג הוא נתין של המדינה, יש שאלה מעניינת בקשר לנישואי פרגוואי ונישואי מקסיקו, אבל בינתיים אני מניח שכל אחד שהוא נתין, הקונסול יכול להשיא. זה דבר דרך אגב שהיה קיים מימים ימימה. משרד החוץ ביקש מהקונסוליות עד עתה לא לנהוג לפי הדבר הזה, והם אכן קיבלו את משאלתו של משרד החוץ, אבל בעצם אין בזה חידוש, יש בזה, אולי יתחילו להשתמש בתהליך הזה, הדרך לנישואים אזרחיים עדיין רחוקה. כן, בואו נשמע מה אומר השר נתן שרנסקי, שכאמור נותן את ההיתר הזה בסוף השבוע. אנחנו לא פוגעים בשום זכות של ממסד דתי, אנחנו לא עושים שינויים בחקיקה, אנחנו לא פונים לבית משפט. כל מה ש
אנחנו עושים זה מתקנים איזושהי נוגל של משרד הפנים לפני 5 שנים, שדרכו למעשה ניסינו לאסור לקונסולים בטריטוריה שלהם לארגן נישואים בין, בין שני אזרחים שאחד מהם אזרח מאותה המדינה. ואני נתתי הוראה אחרת עם קונסול של מדינה זו או אחרת, רושם נישואים מסוג זה, אז גם אני כשר הפנים מאשר אותם. חבר הכנסת זאב איש"ס, שהמפלגה שלך תיתן לצעד כזה לעבור בשקט? אני חושב שאת מה שחברי כנסת ניסו במשך עשרות בשנים לחוקק חוק נישואים אזרחיים, היום מכניסים את זה בדלת האחורית. בעצם מה החוק אומר? שכל גוי שנשאו ליהודייה, ופה יש לנו 400,000 רוסים שחלקם מוכרים כגויים וחלקם אולי לא, יש לנו עוד 400,000 או 300,000 רומנים, שבעצם כל אחד יכול ללכת לאיזה קונסול שהוא ירצה, של קפריסין או של אורוגוואי, ויכול להתחתן לכל דבר. עכשיו, אם אנחנו רוצים לפרוץ את החוק הזה, לומר את זה ברחל בתך הקטנה, אנחנו לא רוצים את חוק הנישואים, אנחנו לא רוצים לשמוע על צביון העם היהודי בארץ ישראל, ואנחנו רוצים להתיר את הרצועה. למה לבוא בדלת האחורית ולומר הקונסול זה טריטוריה של אותה מדינה ואלה יש את הזכות? אם ככה, אז כל עורך דין יכול גם כן לקיים את הנישואים האלה כפי שזה קיים בארצות הברית. למה הברית? בעצם אם זוג רוצה להינשא בטקס אזרחי שלא תופס על ידי הרבנות אבל תופס מבחינתם, מדוע שגבר ואישה מבוגרים רוצים לחיות יחדיו לא יוכלו להינשא בטקס אזרחי ולחיות את חייהם בשקט? אם אתה בא כיהודי ורוצה לשמוע על הערכים היהודיים לפחות בארץ ישראל, ואתה רוצה לשמוע על עם ישראל כעם יהודי ולא רק ישראלי, אתה חייב לשמוע על אותם עקרונות שהמדינה החלה בראשית דרכה והיא מושתתת על ההלכה והדת. אבל העקרונות האלה מוכרים. אחרת, השאלה אם לא, לא אתם לא מאחרים את הרכבת. סליחה, כלומר, יש מספיק זוגות שנישאים בקפריסין, ומספיק עובדים זרים ועולים חדשים שנושא יהדותם הוא נושא שאפשר לדון בו, אם נגדיר את זה בעדינות. אז אם נתן שרנסקי בא ומציע ואומר, קודם כל שינסו להינשא ברבנות, במידה ולא יתאפשר להם, אני רוצה לבדוק אפשרות שיהיה ניתן להם להינשא נישואים אזרחיים בקונסול, עוד אולי היה פה מקום, לא מבחינתי, כיהודי, כן, דתי וחרדי, אולי לומר ששרנסקי לפחות מיצה את היכולת שלו. פה אפילו לא מבצעים את היכולות שלנו. זאת אומרת, כל אחד שרוצה לפרוץ וללכת, אם זה, גם אם על פי ההלכה הוא יכול להינשא כדת משה וישראל, אני מאפשר לו מלכתחילה שלא ינשא כדת משה וישראל. אני בעצם פורץ פה את כל הגדרות, ובעצם אין צורך ברבנות, כן. ואם נישואים, אז למה לא גירושים? אני הייתי גם כן מעמיד נציג בכל קונסוליה, ומאפשר גם כן אולי שיאפשר את הגירושים ואולי, כן, גם את הכשרות. נדמה לי שזה ברור. יוסי פריצקי, נדמה שחבר הכנסת זאב מייחס להיתר הזה משמעות הרבה יותר נרחבת ממה שאתה מוכן להודות בה. כן, הוא מייחס לזה משמעות נרחבת שלא כדין. שוב, אני רוצה לומר כך, מדינת ישראל מכירה בנישואים אזרחיים, היא רק לא מכירה בנישואים אזרחיים שנעשים בתחומי הטריטוריה שלה. אחד הדברים הכי משונים שבעולם. כלומר, אם זוג נוסע לקפריסין, אני מבין שהרשות הפלסטינית בכלל רוצה לעשות את זה ביריחו, אז זה בסדר, ומדינת ישראל מכירה, ומדינת ישראל צריכה להכיר אם היא רוצה להיות חלק ממשפחת העמים. כי הרי אדם לא יכול להיות נשוי בקפריסין ולא נשוי בישראל. נישואין זה עניין של סטטוס. והגיע הזמן להפסיק את המונופול של הרבנות. כלומר, אנחנו לא נגד העובדה שאנשים ילכו להינשא אצל הרבנים. להפך, מי שרוצה שילך, זה בסדר גמור. אבל מדינת ישראל היא המדינה הדמוקרטית היחידה בעולם. היחידה בעולם שיש בה עדיין רק נישואים דתיים. מר זאב, אולי יש פה איזה עניין של חשש מאובדן הכנסות למאות ואלפי אנשים שמתפרנסים מעניין הנישואים כהלכתם במדינת ישראל? הנזק יהיה, בסופו של דבר, האם עם ישראל ישמור על הצביון היהודי? אבל חבר הכנסת זאב, זה לא עניין של כספים, זה לא עניין של... ידידי ניסים זאב, הקשב ושמע, ממילא זוגות נישאים לא דרך הרבנות.
מילא, אני מבין את שיטתך, לא היית אומר, מדינת ישראל לא תכיר בשום נישואים שנעשו בחוץ לארץ. תודה לאל, זה לא קורה ככה. ממילא זוגות נישאים. עכשיו, מה אתה עושה? עוד דקה, מה אתה עושה? עוד דקה, ידידי. מה אתה עושה? אתה גורם לאנשים שיש להם כסף, עוד דקה. בכל אתר ואתר, מה אתה מדבר בכלל? אתה מדבר על מדינת ישראל, שתפרוץ את המעגל הזה, ותתיר נישואים בצורה מופקרת. למה מופקרת? זה מופקרת. אנשים רוצים להינשא לא אצל רב. אם אתה רוצה לשמור על הצביון היהודי, אתה לא יכול להרשות לעצמך את ההתירות הזו. הצביון היהודי של מי? אז באמת, אנא ממך, אל תכרוך את זה, לא בכספים. חבר הכנסת זאב, אני לא כרכתי בכלום. אני רק רציתי לשאול אותך שאלה שאתה בינתיים עוד לא עונה לי עליה. בוא ראה. מה שקורה היום, שנישואים אזרחיים זה לוקסוס לאנשים שהמעות מצויות בכיסם. למה? כי מי שיכול לנסוע לקפריסין יכול להתחתן. למה לעשות את זה ככה? למה רב רפורמי יכול להשיא בניו יורק ולא יכול להשיא במדינת ישראל? למה ראש עירייה בניקוסיה, עוד דקה ואני אסיים, למה ראש עיריית ניקוסיה יכול להשיא שני ישראלים וראש עיריית תל אביב לא יכול להשיא שני ישראלים? את ההתבוללות הזו שקיימת במדינות האחרות הנאורות שאתה קורא להן, לא נשאר יהדות. על אלה אני בוכייה. משם באים לישראל. יהודים טובים כמוך וכמוני. מיליונים רבים שלא נשאר זכר ליהדותם. אם אנחנו רוצים לשמור על אותה גחלת, על אותם שורשים, על אותם עקרונות, אנא ממך. דרך כפייה? אנחנו חייבים לעשות לפחות במדינה שלנו. חבר הכנסת ניסים זאב, בכפייה? סליחה רק שנייה, חבר הכנסת פריצקי. שאלת היגיון שבאמת מציקה לי. אמרת קודם שישנם 400,000 רוסים גויים. ואמרת קודם שישנם 300,000 רומנים גויים. בני אדם, בוגרים, מתאהבים, רוצים לחיות ביחד. אתה לא תגייר הרי את כולם, כי אין מספיק זמן כוח לגייר 700,000 איש. אבל הם בכל אופן אנשים בוגרים שרוצים להינשא. אז מה זה משנה לך אם הם ינשאו בקפריסין או בישראל? הם בין כה וכה ינשאו, לאהבה אין גבולות. קודם כל, ידידי, אני אמרתי את זה בתחילת דבריי. רצוי וגם חובה. שכל בן זוג שרוצה להינשא למצות את היכולת שלו קודם כל ברבנות, שהרבנות תהיה מודעת. מחר, אם הבן או ביתי רוצים להינשא עם איזשהו אדם אנונימי שאני לא יודע אם הוא יהודי או חצי יהודי, הוא חצי יהודי, לפחות זכותי לדעת. ברגע שאתה מאפשר נישואים בקונסול או לא משנה, על ידי אפילו עורך דין, אתה בעצם פרצת את אותה חומה, את אותה מסגרת. ומחר אני לא יכול שביתי תצא עם אותו גוי או אותו... אבל אם ביתך בוגרת וזה מה שהיא רוצה, מה אתה תעשה? אם היא רוצה, אבל צריכה לדעת שהוא גוי. על הרבנות חייבת לדעת, חייב להיות הקונטרול הזה על אותם גויים שהם רוצים או לא רוצים להתגייר, זה עניין שלהם. אבל אנחנו כממסד הרבנות חייבים לדעת ושיהיה קונטרול מלא לאותם גויים שהרבנות חייבת לדעת מהם גויים ומהם לא גויים. כי אנחנו בעוד 10 שנים לדעתי, נאבד את השליטה, ואנחנו לא נוכל... הגישה שלך בעניין הזה ברורה. נשיא פריצקי, אתה יודע, הצעד הזה של נתן שרנסקי מוכיח אולי שאפשר גם לשבת עם החרדים בממשלה או עם הדתיים בממשלה, וגם לעשות צעדים למען האוכלוסייה החילונית שרוצה להגיע לאיזשהו ניתוק מהרבנות. תראי, קודם כל, אני מאוד מעריך את השר שרנסקי. אני חושב שהוא עשה מעשה נכון וטוב, ואני מוקיר אותו על כך. הבעיה היא שאין הקומץ מסביע את הארי. זאת אומרת, יש פתרונות של טלאי על גבי טלאי, שאני מאוד מעריך אותו שהוא עושה אותם. הגיע הזמן שמדינת ישראל, אחרי יובל שנים, תסתכל באומץ ותאמר, אנחנו מדינה מספיק חזקה, מספיק גדולה, וכמו שבאיטליה, שהיא מדינה קתולית, יש בה נישואים אזרחיים, וכמו שבמקסיקו, וכמו שבארצות הברית, וכמו שבאירופה, אנחנו נאפשר למי שרוצה להינשא אצל רב, ללכת ולהינשא אצל רב. הרי מה ההבדל ביני לבין חבר הכנסת זאב? אני אגן על זכותם של אנשים. אני חושב שההבדלים ברורים למדי לנו. עוד דקה. במשפט אחד, יוסי בעד ככל העמים בית ישראל. ואני חושב שאנחנו חייבים לשמור על הצביון היהודי. נדמה לי, ניסים זאב, שכולנו בהחלט הבנו את הגישה הזו. אני מאוד מודה לך. אני רוצה להודות גם לחבר הכנסת יוסי פריצקי משינוי. תודה רבה. ערב טוב לכם. מה לא הבטיח ראש הממשלה ברק לסטודנטים לפני שנבחר? כניסה חופשית לאוניברסיטאות, הלוואות ומה לא, מה נשאר מזה היום? מעט מאוד אם בכלל. הערב נפגש ברק עם נציגי הסטודנטים, עם ראשי האוניברסיטאות ואנשי האוצר, לנסות להגיע לפתרון בעניין הזה, ואנחנו עם ליאור ברון, יושב ראש התאחדות הסטודנטים. ערב טוב. ערב טוב. האם הצלחתם להגיע לאיזשהו סיכום או לפחות להתקדמות בפגישה הזו? אנחנו בדיונים עם משרדו של ראש הממשלה, עם נציגי הממשלה במשך 3 חודשים. שר החינוך התערב לפני כחודש.
בניסיון למצוא דרך לפשר בין הדברים, כשהדרישה הברורה שלנו הייתה ועדה להורדת שכר הלימוד. יש ועדת מלץ שהיא מסתיימת, אתם רוצים שהוועדה תהיה מתוך מנדט לשכר הלימוד. יש הרבה הבטחות של ראש הממשלה, כמו שאת ציינת, לפני הבחירות, בקמפיין לפני הבחירות הוא דיבר על תחבורה ציבורית, הוא דיבר על ארנונה, הוא דיבר על הרבה דברים. הוא דיבר על הצעת חוק שאמרה ספציפית שהיא תתיר כניסה חופשית לאוניברסיטאות לכל אחד. נכון, בתוך שנה מבחורתו אנחנו דרשנו כל הזמן בוועדה שהוועדה הזאת של שכר הלימוד, שהיא ועדה לגיטימית, יש הסכם ואנחנו מכירים בהסכם, תהיה מתוך מנדט ברור להורדת שכר הלימוד. ראש הממשלה לאחר השיחה אמר שמבחינתו הוועדה הזאת היא ועדה להורדת שכר הלימוד. הוא רואה שהמנדט של הוועדה מבחינתו היא מנדט להורדת שכר הלימוד. כן. ראש הממשלה התחייב הרבה דברים, אנחנו מצפים שלכל המענות שלנו יהיה פתרונות. שוב פעם, הייתה שיחה טובה כמו שאמרתי, ובעיקרון הוועדה הזאת להורדת שכר הלימוד חייבת להיות רגע, מסודרת. רגע, הוא מכיר בהבטחות שלו? כלומר, הוא אומר, אוקיי, אני כחבר כנסת הצעתי את הצעת החוק הזו, הבטחתי דברים כאלה ואחרים בקמפיין ואני מוכן לעמוד מאחוריהם? בניגוד לנציגיו שישבו בישיבות ובדיונים במשא ומתן שנפנפו את הכל, ראש הממשלה היום אמר שהוא מכיר בהבטחות, הוא מכיר בהבטחות והוא יעשה הכל לממש אותם, אבל מה שהיה חשוב לי במילה, זה היה חשוב לנו, אנחנו רוצים את הוועדה הזאת מתוך מנדט ברור להורדת שכר לימוד, נאבקנו לשכר לימוד כדי שכל בני המעמד הבינוני, הם אלה שעושים צבא, הם אלה שעושים בנטל. גם בני המעמד הנמוך הולכים לצבא ונושאים בנטל, או ברונה, בכל זאת. בני המעמד הנמוך זה האלף בית, כן, ברור שזה אלף בית. אבל המאבק שלנו פה הוא גם על בני המעמד הבינוני ומטה כמובן. כן, שהם אנשים שנושאים בכל הנטל, שפעם אחת מדינת ישראל תבוא ותגיד, גם לכם מגיע שתואר ראשון הוא לא פריבילגיה לעשירים בלבד. רוני, שאלה לי אליך. ליאור, גם, סליחה, למה אמרתי רוני? תקן אותי, תודה. גם אתם הבטחתם המון דברים ולא בדיוק עמדתם בהם, ותרשה לי להזכיר לך שבמאבק הסטודנטים האחרון שבו נלחמתם בגבורה במשטרה ובממשלה, הצהרתם הצהרות בומבסטיות שאתם תהיו כעת בכל מקום שבו יהיה מאבק ציבורי, שנראה אתכם בשכונות ונראה אתכם עם מנחים ונראה אתכם באופקים, אבל מאוד מצער, לא ראינו שם את מאות ואלפי הסטודנטים מצטרפים לשובתים באופקים כמו שהיה במהפכת הסטודנטים בצרפת, לא ראינו אתכם בהמוניכם בהפגנת אנכים, למרות שזה קהל יעד שנזקק לעזרה של סטודנטים אמיצים שלוחמים למען אי תשלום השכר וחנייה באוניברסיטה למכוניותיהם. שכחתם את ההבטחות, למה שיעמדו בהבטחות שלכם? נתן, אני מציע טוב טוב שתרד גם לאופקים, תרד לקריית מלאכי, שבתחילת השנה היה את כל הבלגן, מי ירד לשם בתחילת השנה את הלימודים? וחילק דברים לילדים שם, מי עזר שם? זה לא מאבק ציבורי, סלח לי. אני מציע לך שאתה תלך ותראה שבע מתנסים ותראה מי אם לא הסטודנטים נמצאים שם. אני רוצה גם שתתקשר למנהיגי הנכים לשאול אותם מי תמך בהם ומי היה איתם. אני בקשר איתם יום יומי. אני יודע, גם אני בקשר איתם יום יומי. ואתה תראה, ואני אומר, הסטודנטים נמצאים בכל מקום, הם יהיו בכל מקום, אבל בשביל זה, כדי שהם יתפנו ולא יתעסקו רק בכיס שלהם ומה שהמדינה שולחת אותם רק לעבוד ולחיות מהיום למחר כמו שזה קורה היום, הרי כל המסר, מה שאתה אומר נתן, זה הדבר הכי נכון. אנחנו צריכים להיות בכל מקום, וכדי שנהיה בכל מקום, ושנוכל לרדת לשכונות, ושנוכל לשבת עם הסכנה בבית חולים הערירית, שאף אחד לא יושב איתה, כן? ואנחנו צריכים שיתנו לנו את האפשרות כמו בכל מקום, גם ללמוד, גם שנוכל להסתכל סביב, רק, לא רק אחרי שנסיים ללמוד, ישר ללכת להרוויח את המשכורת שלנו, או ללכת להתחנן לאבא ולאמא שלנו שישלמו לנו את זה. וזה המאבק שלנו. וכל מה שאתה אומר, אתה צודק, אבל אם אתה תסתכל טוב, תראה שהסטודנטים נמצאים היום בכל מקום, ובכל מצב, ומגיבים. אם מישהו ארגן, שנייה, לא, שנייה אחת. אם היית רואה לפני שנה את המאבק, שהיה, שמי הגן על בית המשפט העליון, שהיית מה, את החרדים מול ושרצו להתקוף את בית המשפט העליון, זה רק הסטודנטים היו שם. היו שם 50,000 סטודנטים, ואנחנו בגופנו אמרנו, לא ניתן לאף אחד לפגוע. ברונה, אני חושבת שהעניין הזה ברור, במילה אחת, כן או לא, הסמסטר ייפתח שבוע הבא? אנחנו אמרנו גם קודם, הסמסטר ייפתח, אנחנו נמשיך במסע הסברה ברור, להבטחות ראש הממשלה, עד אשר הם ימומשו. תודה רבה לך, ליאור ורונה, ערב טוב. תודה רבה. כן, עכשיו אנחנו עכשיו אנחנו מגיעים אל הספורט, אל מאיר איינשטיין, שיביא לנו כמה וכמה כותרות. מאיר, ערב טוב לך. אהלן, ערב טוב לכם. יש לנו תפריט גדוש למדי, אז אנחנו נרוץ. את יודעת, תמיד אנחנו קצרים בזמן, יעל. היום בצהריים נערכה... כולם נוזפים בי היום על זה שאנחנו קצרים בזמן. לא, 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 הנזיפה לא לך, ואת יודעת למי היא מכוונת. היום בצהריים נערכה במשרדי ההתאחדות לכדורגל הגרלת משחקי שמינית גמר גביע המדינה בכדורגל. הגרלה מאוד מאוד אכזרית, שלב שמינית הגמר, שני המשחקים הבולטים בחיפה דרבי, הפועל חיפה מול מכבי חיפה, והיה והפועל תל אביב מנצחת מכבי עכו מהליגה הלאומית, ומכבי תל אביב מנצחת את עוד השרון מליגה ב' בשבעה במרס. יהיה לנו גם דרבי תל אביבי בשלב שמינית הגמר של גביע המדינה.
עכשיו אנחנו מרחיקים עד לפריס, לתחרויות סבב גביע העולם בשחייה, ושם קוצרים השחיינים שלנו הצלחות לא מעטות. היום הגיעו 6 משחייני ישראל למשחי הגמר, לא זכו במדליות, אבל אתמול מדליית כסף לאיתן אורבך, מדליית ארד למיקי חליקה. הנה הדיווח של משה גרטל. איתן אורבך, מסלול מספר 3, הקרוב אליכם עם סמל מכבי חיפה על כובעו, הוליך לקראת סוף המשחה 100 מטרים גב. התחרויות הן במסגרת סבב גביע העולם הפעם בפריז. אורבך בונה את עצמו לאירועים גדולים של השנה אליפות אירופה ביולי, סידני בספטמבר. כאן נדמה היה שאורבך נגע ראשון, אבל הקדים אותו בשלוש מיליות השנייה מרקו סטריה מקרואטיה. זו הנגיעה. 53 שניות, 78 מיליות השנייה זמנו של אורבך, שעולה כאן לקבל את מדליית הכסף בפריז. עוד תוצאות מיום אתמול, עדי ביכמן שיפרה את השיא הישראלי ב-800 חופשי וסיימה חמישית, כמו ורד בורוכובסקי, מקום 50-100 מטרים פרפר. והישג נאה נוסף אתמול בפריז היה למיקי חליקה, מסלול מספר 5, 400 מטרים מעורב. ראשון ניצח מרסל בודה ההולנדי, מעין יריב קבוע ותיק לחליקה, המגיע ומסיים שלישי וזוכה לפיכך במדליית הארד, 400 מטרים מעורב. חליקה נגע כעת בקיר. מיקי חליקה, מדליית ארד בפריז, אתמול, 400 מטרים מעורב. עוד 6 שחיינים מישראל שחו היום במשחי הגמר, כמו איתן אורבך שסיים חמישי ב-50 מטרים גב, כאן בתמונה. ביכמן ועדן, מקומות 7 ו-8 ב-400 מעורב נשים. ברוק שחה פעמיים, שביעי ב-200 חתירה, חמישי ב-50 חתירה. מיקי חליקה הגיע רביעי ב-1500 מטרים בשחייה נהדרת. ורד בורוכובסקי מול שיאנית העולם תומפסון סיימה שביעית 50 מטרים פרפר. סבב גביע העולם, פריז. אתלטיקה קלה, התאחדות הבינלאומית לאתלטיקה מודיעה הערב ש7 אתלטים מושעים עד לבירור סופי של עניינם אחרי שנמצא שהשתמשו בתמריצים אסורים, וביניהם הקופץ לגובה הישראלי איתי מרגלית. לעומת זאת, קופץ לגובה אחר, קונסטנטין מטוסביץ', ניצח בתחרות גדולה בסידני בתוצאה של 2 מטרים 28 סנטימטרים, ובתוצאה הזו הוא מבטיח את השתתפותו במשחקים האולימפיים בסידני. סך הכל 9 אתלטים ישראלים השתתפו בתחרויות האתלטיקה בסידני. עכשיו כדורגל, עידן חדש בכדורגל הישראלי. 30 שופטי כדורגל חתמו היום על חוזים אישיים בהתאחדות לכדורגל, והם בעצם הופכים לשופטים מקצוענים. יגאל שמעוני עם הסיפור הזה. שופטים יידרשו לעסוק באופן יותר מקצועי בתחום שבחרנו בו, ואני מאמין שהדבר יצליח ויוכיח את עצמו. בעוד שחקני הכדורגל מרוויחים אלפים רבים של דולרים, הסתפקו השופטים בהחזר הוצאות של כ-750 שקלים למשחק בלבד. אבל לא עוד, מהיום גם שופטי הכדורגל הם מקצוענים לכל דבר. על פי ההסכם החדש, הם יהיו מועסקים של ההתאחדות. שופט בליגת העל יקבל שכר בסיס של 1,500 שקלים לחודש ועוד 1,250 לכל משחק. שופט שטועה היום, אפשר לקנוס אותו כבר, אתה חושב? כן, שופט שטועה ולא ישפוט 3 משחקים ירגיש את זה בכיסו. אמנם לא בסכומים של שחקן כדורגל, אבל זה עדיין ברמה של השופטים, זה תהיה פגיעה בכיסו. גם אם יש שופטים שהם טועים, ההנחה שלי שהם עושים את זה בתום לב. אבל אנחנו נוכל לתבוע מהם ולדרוש מהם הרבה יותר התמסרות, גם לשופטים צעירים, לחניכה, להתעמקות והתמדה, הפעם בלי טובות. בשלב הראשון נעשה הסכם עם השופטים הראשיים בשתי הליגות העליונות. בהמשך אומרים בהתאחדות לכדורגל, יעשה הסכם עבודה דומה גם עם הכוונים. ועכשיו אנחנו עד לגוס באפריקה. הערב לפני שעה קלה הסתיים משחק גמר אליפות אפריקה לאומות, והגמר הזה הוכרע בבעיטות מ-11 מטרים. קמרון היא אלופת אפריקה. אנחנו עם סיפור השערים של המשחק הזה. שער היתרון לזכותה של נבחרת קמרון מובקע בדקה ה-26, המבקיע הוא סמואל אטו. 60,000 צופים ניגרים בלגוס חווים אכזבה נוספת בדקה ה-31, הם בומה עם השער השני לזכותה של קמרון שעולה ליתרון 2-0. עוד בתוך המחצית הראשונה נבחרת ניגריה מצליחה לצמק כאשר צ'וקו כובש, והתוצאה בתום המחצית הראשונה היא 2-1 לזכותה של נבחרת קמרון. 2 דקות בתוך המחצית השנייה מגיע שער השוויון של ניגריה. תראו את הטיל הזה של אוקאצ'ה, שוויון 2 אחרי 120 דקות, שוויון 3 בביתות הכרעה מ-11 מטרים, וסונג, שחקנה של ליברפול, בועט פנימה
ומעניק לקמרון את הזכייה הזו בתואר אלופת אפריקה. ועכשיו אנחנו לשער של אבי נימני במדי דרבי קאונטי במשחק ההפסד 1-2 אתמול בליברפול מול אברטון. נימני כובש את השער הזה בדקה 59, דקה אחרי שנכנס כשחקן מחליף. שער ראשון לנימני מאז הצטרף לדרבי קאונטי, אבל כאמור זה לא עזר לקבוצה שלו שנוצחה 1-2. והלילה משחק הכוכבים באוקלנד קליפורניה, המזרח מול המערב, משחק הכוכבים של ה-NBA, ולפני זה כחימום תחרות ההטבעות, ואנחנו רואים את המנצח וינס קארטר, שחקנה של טורונטו, איזה ביצועים יפהפיים, הוא זוכה $25,000, ובארצות הברית כבר מכתירים אותו כיורש של מייקל ג'ורדן. וינס קארטר, להנאתכם. ולפני שאנחנו נפרדים, אני חייב התנצלות, היום עמדתם במסגרת הזמן. אוקיי, מאיר, תודה רבה. אנחנו רוצים לסיים עם הידיעה, אחת הידיעות שבהן פתחנו היום. רצח בתל אביב, גופתה של צעירה שנרצחה הערב נמצאה בדירה ברחוב בן יהודה. הרוצח הקדש לצעירה, הודיע למשטרה כי רצח את חברתו. הוא הוביל את השוטרים למקום הרצח. במבט, אנחנו נהיה עם כל הפרטים והתמונות. זהו, זה כאן אנחנו מסיימים. תודה רבה לנתן זהבי שהייתם כאן הערב. מבט בתשע, ערב טוב.